תודה אמיר בר שלום, ואיתנו עכשיו השר יואב גלנט, אלוף במילואים. בוקר טוב לך. בוקר אור. נכון אומר אמיר בר שלום, כתבנו המדיני, שכבר אי אפשר לדבר עוד על זליגה ברמת הגולן. השאלה אם אנחנו מתקרבים להסלמה והידרדרות בצפון. האירוע בצפון הוא אירוע טקטי, כמובן בתוך מכלול אסטרטגי גדול, אבל זה שנופלים 10 פצצות מרגמה סמוך לגבול זה דבר חמור. למפקדי צה"ל ברמות השונות יש את הסמכות לפעול על מנת להגן על אזרחים ולהגן על חיילים כאשר ירי כזה מסכן אותם או פוגע בריבונות, וטוב הם עשו כאשר הגיבו מיידית באמצעים שהיו לרשותם. אני לא חושב שהירי הזה כוון לישראל, אני לא חושב שהייתה פה כוונה לפגוע בשטחנו, ומצד שני ההבהרה הזאת מבהירה את מה שצריך להאמר, ולדעתי גם הודגש באופן מיטבי על ידי ראש הממשלה, לא נסבול שום טפטוף ושום זליגה ושום פגיעה בשטח מדינת ישראל. והתגובה הזאת תרגיע ותבלום הידרדרות? האם מישהו בצד השני יתעשת ויזהר יותר? בכל זאת מדובר ב10 פצצות מרגמה. המסר הזה מיועד גם לדרג המקומי וגם לאחרים שמפעילים אותו בדמשק. יחד עם זה, מאחר והמערכה בסוריה רוויית דם וחיי אדם באמצעי לחימה שם לצערי הרב איבדו את הפרופורציה אחרי מאות אלפי הרוגים, אני מניח שזה הערה שתרשם, אבל לא בטוח שהדברים לא יחזרו על עצמם. אני חושב שברמה המקומית תהיה זהירות גוברת ולפגוע בישראל, כי מבינים את העליונות הצבאית הישראלית ואת המוכנות שלנו להגיב כאשר מדובר על ניסיון, גם אם הוא לא מכוון לפגוע בשטחנו. אתה אומר שלא צפויה אם כן התלקחות לכל אורך הגזרה, זה אירוע טקטי נקודתי בעצם. אני חושב שהדבר הזה הוא אירוע טקטי. מה שחשוב לנו לדעת בטעמי הוא הדבר המרכזי ביותר, זה שהולכת ונוצרת השתלטות איראנית על סוריה, לאחר שהם עשו את זה בלבנון ובעיראק, והדבר הזה יחד עם הכוונות שלהם להקים מפקדה בדמשק, להעביר נשק מפר איזון מטהרן לביירות ואולי גם לרמת הגולן, וכמובן הרצון שלהם להפעיל כל הזמן את חיזבאללה כנגד ישראל, אלה דברים מסוכנים, ובחסות הייתי קורא לזה השפה הציבורית שדאעש, ארגון אכזר, מייצר כאילו איזושהי אופוזיציה לעולם. בחסות הזאת האיראנים שהם האויב המסוכן ביחד עם חיזבאללה חודרים אל מרחב רמת הגולן ומתבססים. אנחנו צריכים לשים את העניין הזה בראש המטרות שלנו. לשים אותו בראש המטרות שלנו, כלומר אותו ניסיון שעליו מדובר עכשיו של חיזבאללה לבנות מפעלי נשק בלבנון, זה חייב לגרור פעולת מנע של צה"ל. אני אינני נכנס לתאריכים האופרטיביים שיגזרו. ברור לגמרי, דרך אגב, גם לאיראן וגם לחיזבאללה, שאם הם יפתחו במלחמה כנגדנו באיזשהו שלב, אז לבנון תחזור 100 שנה לאחור. ניסיון לפגוע בנו יענה בחומרה רבה. אבל אנחנו צריכים לזכור שכאשר המערכת העלאווית בסיוע רוסי מאפשרת לאיראני ולחיזבאללה לעבוד בשטח, הם מתבססים, הם לא שייכים למקום הזה, הם שייכים 1,500 קילומטר מזרחה מעבר לפרץ ולחידקל, והם צריכים לחזור לשם. אף אחד לא רוצה אותם כאן. לא הסונים, המצרים, הסעודים, הירדנים, לא הטורקים, לא האירופאים שחוששים מכך שהתבססות שיעית תדחוף מיליוני סונים לאירופה. אנחנו צריכים לעשות קואליציה עולמית ולדאוג שהם יחזרו למקומם. אני חושב שהאינטרס הזה הוא אינטרס מובהק עבור ישראל. זו שאלה שיכולה להוות מרכיב מאוד מרכזי בביטחון. כשאתה אומר שלבנון תחזור 100 שנים אחורה אם חיזבאללה יתקוף את ישראל, מה פירוש הדבר? פירוש הדבר שלא יהיה מצב שבו הטפיל החיזבאללאי משתמש בגוף הלבנוני ואנחנו נעשה לו ניתוח כירורגי. אנחנו נטפל בכל מה שצריך. מה זה אומר? על מנת שלא יהיה את הבסיס לקיומו של חיזבאללה בלבנון אם נגיע לסיטואציה הזאת. טוב, הלוואי